אשתו הייתה בהיריון. מגי, כסות וילדה בת. יאללה, שומעים שם? יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא הגנה לישראל, בכל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים במערכות העם, בכל אנשי קהילת המודיעין והביטחון ואנשי המשטרה שחירפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל, בכל אלה שנרצחו בארץ ומחוצה לה בידי מרצחים מארגוני הטרור. יזכור ישראל ויתברך בזרעו ויאבל על זיו העלומים בחמדת הגבורה וקדושת הרצון ומסירות הנפש אשר נספו במערכה הכבדה. כל עוד בלבה ונעימה נפש יהודי תומייה ושפתי מזרח קדימה עין לציון סופיה עוד לא אבדה תקוותנו התקווה בשנות אלפיים בהיותם חופשי לארצנו ארץ ציון ירושלים בהיותם חופשי בארצנו ארץ ציון ירושלים. מי שרוצה לקרוא פרטים יותר יכול להיכנס באינטרנט לאתר של ביטאון חיל האוויר חודש ספטמבר. יש שם מספר כתבות, כתבה הכי מפורטת, נקראת משהו יומן מסע לרומן. דרור, אני חושבת שכדאי שנשלח להם את התיעוד הצילומים, את הסרט ביטאון חיל האוויר, שיעבירו למשפחות, שידעו אני יכול להגיד לך שאני, נודע לי על האנדרטה כפי שהוקמה, ולהגיע הנה זה לא היה פשוט, כי משום מה לא כל כך מספרים על זה. אני מתכוון שאני אגיע בארץ להציע לחיל אוויר לשלט את האזור, כדי שכל מי שרק יכול להגיע הנה, אני חושב שצריך להגיע. ובסך הכל, אומנם היום שלג בימים רגילים זה באמת לא. מה? בימים רגילים זה בהחלט לא. זה כלום, זה 10 קילומטר ממקום שכל אוטובוס, כל חיוב. נכון שלהגיע אין אוטובוסים לא יכולים.